רולין דף קוף ממלף. שילחה וחזרה. אפילו 4 ו-5 פעמים חייב שנאמר שלח תשלח את האם. אין לזה הגבלה. אמר, הרי אני נוטל את האם ומשלח את הבנים. חייב, הוא חייב בשילוח האם שנאמר שלח תשלח את האם. נטל את הבנים והחזירן לכן. ואחר כך חזרה האם עליהם, כמה שכבר מקודם הוא זכה בבנים, אז זה כבר מזומן. ולכן פטור מלשלח. אומרת הגמרא, אמר לו, הוא מרבונו לרובה, והיא משלח עד זימנה. תשלח, ירבה עוד פעם, אז תרי זימנה. אבל מאיפה אנחנו יודעים אפילו 4 ו-5 פעמים? אמר לו, שלח. עצם המילה עצמה היא לא מוגבלת. אפילו 100 פעמים. אז מה זה המילה תשלח? אין לי אלא לדבר הרשות. אבל אם הוא רוצה את האם לדבר מצווה, מיני שהוא גם חייב לשלח אותה. למשל, מה זה דבר מצווה? כגון הוא צריך את זה לקן יולדת או לטהרת מצורע. תלמוד לומר תשלח מכל מקום. אמר לו רבה בבריידה רב יוסף בר רובה לרב כהנה. אלא תמי לכתב החמון ותשלח. עולה ואוכיה ואמין לדבר מצווה? לא. זאת אומרת, אין חיוב לשלח אלא אפשר יהיה לקחת את זה לדבר מצווה? איך זה? הרי לקחת את האם זה עשה ולא תעשה. יש כאן עשה, שלח, תשלח. יש כאן לא תעשה שלא תיקח האם על הבנים. אז עשה ולא תעשה, ואין עשה דוחה, לא תעשה ועשה. איך המצוות עשה של התארת מצורע או של היולדת, ידחה, עשה ולא תעשה. עונה הגמרא לו, צריך את אובה ושק ללוהם. הוא כבר לקח את האם לעצמו. דלאב, אברי, הוא כבר עבר על הלאב. מה יש לפניו עדיין? איזה הוא דעיקה, יש לפנה מצוות עשה של שלח את האם. אז אם ככה, ליתי עשה של המצווה הזאת של שילוח הכן, סליחה, יבוא העשה החדש של כן יולדת או של טהרת מצורע, ולתחי עשה של שלח תשלח את האם. קומה שמלון שעשה לא ידחה, אלא תשלח מכל מקום. אז שואלת הגמרא כך, יש לנו מחלוקת גדולה במסכת מכות. כשבן אדם עובר על לב, שהוא ניתק תכף ומיד לעשה. למשל פה, התורה אומרת לא תיקח האם על הבנים. ואם בן אדם לקח, אז יש לו מצוות עשה, שלח תשלח. אז בעצם כשהוא מקיים את העשה בסמיכות, אז הוא מרוויח שהוא מבטל את הלב שהוא עבר. זה בעצם התיקון של הלב. זאת אומרת, נמצא שהוא לא עבר על הלב. מתי? כמה זמן יש לו לתקן את העשה? לתקן על ידי העשה את הלב. אז יש שם המחלוקת. אני חלמן דתני קימו ולא קימו. זאת אומרת, רשי קל נומד שיש לו זמן תוך כדי דיבור. הוא לקח את האם והוא עבר על הלב. אם תוך כדי דיבור הוא מיד יקיים את המצוות עשה של שלח תשלח את האם, הוא יבטל את הלב שהוא עשה מקודם. אם הוא ימתין כדי דיבור, אז הוא יפסיד. זאת אומרת, הוא יישאר בעבירה על הלב. אז אני חלמנדה אמר קימו ולא קימו. אז אם באמת עבר זמן של כדי דיבור, אז הוא כבר לא יכול לתקן את הלב. מה יש לפניו רק איסור עשה? היה הווה אמינא שהעשה של המצורע ידחה את העשה של לשלח את האם. לכן צריכים פסוק. אלא למען דתני ביטלו ולא ביטלו. הוא סובר כל עוד שיש לו אפשרות בעולם לקיים את העשה, הוא עדיין לא עובר על הלב. למשל, עד שהוא ישחט את האם, שאי אפשר יותר לשלח אותה. אז אם כן, כמה דלא שחטה לא עברה ללב? אז איך אתה רוצה שהוא ייקח את זה למצוות טהרת מצורע? הרי עכשיו כשהוא עושה את המצווה החדשה של מצורע, הוא עובר על עשה ולא תעשה של שילוח הכן. עוד לא עבר על הלב. ותו, לרב יהודה שאנחנו נראה במיד, מיד במשנה הבאה, בסוף העמוד, דאמר, שלח מעיקר משמע. הוא סובר שלשלח את האם זה לא תיקון, זה לא עשה שהוא ניתק ללב, שהוא בא לתקן את הלב. לא, התורה אומרת, אל תיקח את האם על הבנים. אז מה תעשה מראש? תשלח את האם. אבל מי שלוקח כבר, הוא עובר גם על הלב וגם על העשה. אז אפילו עשה נמלה כן. אז ודאי שהפסוק לא בא למקרה כזה.
אלא מאמר באבשי כגון שנטלה על מנת לשלח. הוא לקח את האם כדי לקיים מצוות שילוח. דלאו ליקה. על הלאו הוא כבר לא יכול לעבור, כי הוא לא לוקח את האם בשביל לא לשלח אותה. עשהו דייקה. אז במקרה כזה הייתי חושב, ולייתי עשה של התארת מצורע, ולדחה את העשה הזה של שלח תשלח. קומה שמלון התורה תשלח. שאתה מראה, למה הייתי חושב ככה? ומה יולמד היי עשה, מהי עשה? עונה גמרא, עשה כדעתוך, עשה כדעתוך. הועיל ואמר מר גדול שלום שבין איש לאשתו. שהרי אמרה תורה שמו של הקדוש ברוך הוא שנכתב בקדושה עם אחרי על המים. והי מצורע, כיוון דקמה דלא מתאר. אסור בתשמיש המיטה. דכתיב, וישב מחוץ לאוהלו שבעת ימים. מה זה אוהלו? אוהלו זו אשתו. מכאן שאסור בתשמיש המיטה. אז מה הוא לתאם מכיוון דאסור בתשמיש המיטה? אז מצווה תעשה שלו יותר חשובה. ולייתי עשה לידי ולדחי עשה לשילוח הכר. כמה שמלון תשלח שגם מצווה המצווה. אל תיקח את האם, אלא תשלח אותה. אומרת המשנה נוטל אם על הבנים, הוא עבר על הלאו. רבי יהודה אומר לוקה ואינו משלח. הוא עבר על זה, יש לו מלכות. החכמים אומרים משלח ואינו לוקה. יש לפניו, מוטלת לפניו מצוות עשה, שהיא תתקן את הלאו. זה הכלל. כל מצוות לא תעשה שיש בקום עשה, אין לוקין עליה. עד כאן המשנה. בואי רבה בבממו, למה רבי יהודה חולק? תאמה לרבי יהודה משום דסבר, לאו שניתק לעשה, לוקין עליו. מצד הסדר, הוא גם מסכים שיש כאן לאו, ומי שעובר על הלאו, יש לפניו מצוות עשה לשלח את האם. אבל מה? רבי יהודה סובר, למרות שזה לאו הניתק לעשה, לוקים עליו כזה. הוא חולק על הכלל שאין מלכות עליו הניתק לעשה. עוד דילמה, בעל מה הוא מסכים? בעל מה סבר, לאו שניתק לעשה, אין לוקים עליו. דוגמה, יש לנו לאו לא לגזול. מישהו שגזל, יש לו עשה, והשיב את הגזלה אשר גזל. הוא לא ילקה במקרה כזה. ואוכה היינו טיים, אז למה פה באמת רבי יהודה סובר שלוקה? שום דקה סבר, שלח מיקור ומשמע. התורה אמרה לשלח, היא לא אומרת, אם הוא נטל את האם שלא כדין, יש לו מצווה לשלח. לא, השלח זה אומר, מראש, אתה רואה כן ציפור לפניך בדרך, תשלח את האם. אבל אם הוא עבר על הלאו, אז נגמר, אין לו כבר עשה. תושמע, גנב וגזלן ישנן בכלל מלכות, דברי רב יהודה. איך מלכות? ואוכד אליו שניתק לעשהו, דרך המון אומר לא תגזול, זה עליו, אבל מיד יש לזה תיקון, וישיב את הגזלה אשר גזל. אז אם הוא אומר שלוקים, שמע מנעתה מדי רב יהודה משום דקסבה עליו שניתק לעשה, לוקים עליו. אומרת הגמרא, אמר להו רב זיירה. לא, הברייתא הזאת שציטטתם היא לא מוסמכת. לאו אמין אליך הוא כל מתנית הדולותניה בי רב חיה ובי רב הושעיה, שהם הלכו וסידרו את הברייתות ודקדקו להשאיר רק את הברייתות המוסמכות. כל ברייתה שלא כתובה אצלהם משבשתה היא, ולא תוספו מינה במדרוש. למה? דילמה, בברייתה הזאת במקור איך היה כתוב שם? אינן בכלל מכות 40. רק תלמיד טועה, בא וניסה להשוות מרב יהודה אצלנו, והוא חשב שרב יהודה סובר לאו הניתק לעשה לוקים עליו, אז הוא תיקן. בקיצור, אי אפשר להביא ראיה מהברייתא הזאת. תושמע, דתוני רבו ישעיה ורב חיה, לא תשוב, זה נאמר על שכחה, ושכחת עומר בשדה, לא תשוב לקחתו. ושב, הוא עבר על הלאו, לא תחלה בעד צדך בקוצריך, וקילה, ישנן בכלל מלכות 40 דברי רב יהוד. שמע מינו, למה? למה הוא לא אומר שזה נקרא לאו הניתק לעשה? תאמר לרבי יהודה משום דקסבה ועליו שניתק לעשה, לא קינה עליו. אומרת הגמרא, לא, גם שם זה לא ראיה. דילמה עושה מיינו תאמר לקסבה שהמצווה לעזוב, המצווה שכתוב תעזוב, מעיקר משמע. אבל אם הוא עבר על הלאו, כבר אין לו עשה, כמו שאנחנו מנסים לומר שהוא סובר בשילוח הכן. אמר לו רבי אלא רבה שאיתו שמע, לא תותירו ממנו עד בוקר. והנותר ממנו עד בוקר באש תשרופו. בוא כתוב ניתן עשה, אך לא תעשה. לומר לך שאין לוקים עליו, דברי רב יהודה. הנה מפורש, מה מינה? תאמר לרב יהודה. זאת אומרת, מפורש רב יהודה סובר את הכלל שלאו שניתק לעשה, לא, אין עליו מלכות.
אז למה אצלנו אומר שכן נוקים? תאמר לרבינו משום דכסבר, שלח מיקורא משמע, שמע מינו. אמר לו רבי די לרב אשי, מתניתין שלנו נמי דייק, אפשר לדייק את זה מלשון המשנה. דקטוני, הנוטל הם על הבנים. רב יהודה אומר, לוקה ואין משלח. מה הוא אומר? אין משלח. ויסה כדעתו, תאמר לרב יהודה לאו שניתק לעשה, לוקים עליו. אז בסדר, הוא לוקה, אבל עדיין צריך להיות משלח מבו אליי. למה הוא אומר אין משלח? משמע שהוא סובר, שברגע שהוא עבר על הלב, כבר אין לפניו את המצוות עשה. אין טעם שישלח. הוא אומר, תאמר, אז זה לא ראיה ברורה. ודילמה אחי כאמר במתניתין. אין נפטר בשילוח עד המלכין לי. זה שהוא ישלח, זה לא יפטור מהמלכות שהוא צריך לקבל על הלב. שואלת הגמרא, עד כמה משלחה? מה שהיא אומר, אם נטלה. אומר רב יהודה, כדי שתצא מתחת ידו. באופן כזה, שכבר קשה לתפוס אותה. ומביאים כאן בשם החזוני שהרעיון הוא, שהיא בעצם הסיחה דעתה מהאפרוחים. היא כבר בורחת. במה משלחה? זאת אומרת, באיזה צורה צריך שהיא תלך שזה יחשב שהוא שילח אותה? ככה מפרש רש"י בפירוש השני. רבוני אמר ברגליה. צריך שהיא תלך עם הרגליים. גם אם הוא שובר לה ענה, כנף, והיא יכולה ללכת עם הרגליים, זה נקרא שהוא שילח אותה. רב יהודה אמר באגפיה, אבל לא ברגליים. רבוני אמר ברגליה, דכתיב משלחי רגל השור והחמור. רב יהודה אמר באגפיה, דה כנפיה נינו. זאת אומרת, הכנפיים שלה זה בעצם הרגליים שלה. יש כאלה שגרסים כאן בצד. רב יהודה אמר באגפיה, רגל, דה כנפיה נינו. רגל דה, הרגל של העוף הזה, זה הכנפיים. מספרת הגמרא, ההוד גזינו לגפה, גזז לה באמת את הכנף ושילחה עם הרגל. ואחר כך תפסה. נגדי רב יהודה. המורה רב יהודה הלכה אותו. אמר לו, זיל רבי לגת, פיילך תמתין עד שיגדלה בחזרה הכנפיים, ואז שילחה. כמו שהוא אמר מקודם, שהוא לא יצא ידי שילוח. עכשיו הגמרא הבינה למה הוא הלכה אותו. כיוון שהוא בעצם חייב מלכות, אז זה משהו התקמה. איק רב יהודה, לוקה ואין משלח. לפי רב יהודה שהוא עבר על עליו, אין פה כבר יותר מצוות עשה. ואיק רבונון משלח ואין לוקה, כי זה לאו אני תקלעסה. לעולם אומרת אמרה כרבונון. ומשהו הלכה אותו זה לא מלכות, אלא מכת מרדות מדי רבונון. ההוד עושה לקמי דרו ואמר לו, תימה, מהו? תימה זה מין של אוף טהור. מהו? צריך שילוח הכן. אז אמר, אז רובי לא הבין מה השאלה, לא ידע, גברי דאוף טהור חייב לשילוחה. אמר לי, דיל מחד הביע טהור דרמיה. אולי מצאת כאן עם ביצה אחת, וזה מה שאתה שואל, אם חייב לשילוח. אז אמר לי, אין? אמר לי, מה הייתי בו אליכו? מה בעצם אתה שואל? מתניתי לי. אין שם, אלא אפרוח אחד או ביצה אחת, חייב לשלח. מה באמת עשה האיש הזה? הלך שילח אותה. וההדר לו רובי פרסטקה, רובי שם שם איזה מצודה, וטופסו תפס את אותה ציפור, את אותה אם שהוא שילח. שאתה אמרה, ולכו שתחשוד, הרי רב אסור לו לפסוק, לעשות פעולה שיחשבו שהוא את הפסק שלו פסק בגלל שהוא רצה את הציפור לעצמו. עונה הגמרא כי לאחר יד, מה שרובי תפס את הציפור הזאת, זה היה במקום רחוק, שהוא לא יכול היה לדעת שרובי תופס את הציפור. יש כאן מביאים שהסיבה שרובי תפס כי הוא רצה לאכול דווקא מהציפור הזאת שנעשה במצווה. תונו רבונו, יוני שובח ויוני עלייה חייבות בשילוח. מצד שילוח הכן חייבים לעשות בהם, הן לא נחשבות מזומן. לעומת זה, ואסורות משום גזל מפני דרכי שלום. תחילה הגמרא לברר, והיא זה לא הודה אומר רבי יוסי ברבי חנינה. הכלל שהוא אמר חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו. אז אם כן, ברגע שהיוני שובח האלה בנו כאן, קרי כאן כי יקרה פרט למזומן, הוא זכה בזה. עונה הגמרא,
אומר רובה, ביצה עם יציאת תרובה הוא די חייב בשילוח. אבל מקנה לו קניה, אבל הביתה טיפול לחצרו. וחיקתני חייבות בשילוח מקמי לטיפול לחצרו, שהוא עוד לא זכה בזה. אומרת המראה, יחיה, מה יעשורות משום גזל? הרי את הביצים הוא ודאי לא זכה בהם. עונה הגמרא, האימם. חידוש כאן, שאפילו על האימא, שבעצם אימא כל הזמן פורחת, כיוון שהיא קשורה למקום, בעל הבית יבוא למריבה אם מישהו ייקח את היונה הזאת. אז לכן משום דרכי שלום אסורות משום גזל. והיא באה איתם אל עולם הביצה. זאת אומרת, האימא בעצמה מותרת, אין שום גזל אפילו לא מפני דרכי שלום. והביצה אסורה משום גזל. ולמה? וביצה, כיוון דנפיק לי רובה, דעתי עליה. אז אם מישהו ייקח לו את זה, זה יכול לבוא למריבה, לכן מפני דרכי שלום יש גזל. ואשתוד אומר רבי יהודה אומר רב אסור לזכות בביצים שהם רובצת עליהן. אם יש כן ציפור אסור לזכות בביצים, שנאמר שלח את האם והדר הבנים תיקח לך, אפילו תימא מדובר שהביצה נפלה לחצר. כל היחידי הוא מציזכי, איפה שהוא בעצמו מותר לו לזכות בביצים, חצר עונה מזכי. וכל היחידי הוא לא מציזכי, כמו פה שאסור לו לזכות בביצים עד שיעשו שילוח, חצרו נאמה לא זכי עליה. לכן, שילוח אפשר לעשות, אבל לזכות בביצים אי אפשר מפני קניין של דרכי שלום. אז היא אומרת הגמרא, יחי, מה יעשרות מפני דרכי שלום? זה כבר קניין גמור. אידי שילחה את האימא, גזל מעל יאו. ומה תגיד, שמדובר איד או לא שילחה? אז שילוח בואי, יש כאן מצוות שילוח. ועד שלא קיימו מצוות שילוח, מה פתאום שיהיה גזל? איך בכלל אפשר לקחת את הביצים? עונה הגמרא בקטן, מדובר שילד קטן לקח את הביצים בלי השילוח. מה אתה אמר, קטן בר דרכי שלום? איך אתה יכול להגיד לו גזל משום דרכי שלום? עונה הגמרא אחי כאמר, אביו של קטן חייב להחזיר לאותו בעל הבית מפני דרכי שלום. לוי בר סימון, אקנה פירות שובחו לרב יהודה. לא את השובח, את הפירות, את הביצים או הפרוחים של השובח שלו לרב יהודה. עתה לקמי לשמואל. בינתיים לא ברור למה הוא הלך לשמואל. אמר לו שמואל, זיל טרוף הקן, תקיש קצת על הקן, שעל ידי זה דלסגבינו, היינו שהאימא תתרומם, ועל ידי זה מקנינו, תקנה את הפרוחים. אז הגמרא מתחילה לשאול למאי. היא למקנה. אם הוא בא לשאול איך לעשות קניין, מה הבעיה? לקנינו לי מסודר. ואם תגיד שזה היה לכבוד יום טוב, ואז הוא רוצה לחדד איזה יונים הוא ייקח כדי שזה לא יהיה מוקצה, ועומד ורואה, ועומד ואומר, זה וזה אני נותן סגיה, לא צריכים להגביה. עונה הגמרא כך, אנו פר אחד תהבו, דלוי בר סימון גופי לא אבי כאן אלו. זה היה בחצר של לוי בר סימון, וזה כאן חדש שעכשיו מצאו כאן. לוי בר סימון בעצמו עוד לא זכה בביצים, אסור לו. כי כיוון שעוד לא עשו שילוח, הוא לא זכה בביצים, לכן הוא לא יכול להקנות את זה בסודר. איך הוא יקנה את זה לרב יהודה? ואוכי כה אמר לי, זיל ותור יפקן. ועל ידי זה נסגבינו, ואז אוטומטית מה יקרה לביצים ונקנינו לוי בר סימון. אחרי שלוי בר סימון יקנה את זה, ועוד על הקנינו נהלך, מקניין סודר. עד כאן, קוף מם א'.